העובדה היא שמשפחות שחוו את הדבר הקשה מכל, את השכול, את המוות, שהיא תוצאה מן העובדה שאין פתרון לסכסוך, שאנחנו ממשיכים אחרי כל כך הרבה שנים לקיים את הסכסוך הזה. העובדה שמשפחות מוצאות את הכוחות הנפשיים כדי לצאת מן השכול הזה ולהושיט יד לשלום, ולהיות מוכנים להיפגש עם הצד השני ולדבר ביחד על אפשרות של פיוס, הרי זה הדבר שאנחנו חייבים לחתור אליו. טוב, זה משרד החינוך ביטל פעילויות, פעילות של משפחות שכולות יהודיות ופלסטיניות בנשר, בעקבות מחאה פוליטית. בבית ספר. בבית ספר. בבית ספר, כמו שאמר האב השכול, אהרון ברנע, מצא את הדברים לא ראויים. חבר מועצת נשר מטעם הליכוד שלומי זינו אמר, מפגש פורום המשפחות, בו מטיפים להזדהות עם האויב, מכרסם בצדקת הדרך. הפעילות חמורה כשמדובר בתלמידים לפני גיוס ביותם קהל שבוי בכיתה. אני לא אקל עליך, אני אשר, אני כאילו בערך יודע, מה אתה אומר? אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הפלסטינים, נכון להיום, הם אויב שלנו. אולי מחר בעזרת השם, בעזרת יריב, החברים שלו יהיה שלום, כרגע לא, כרגע הם אויב שלנו. עכשיו, בעולם פוסט-מודרניסטי, אין אמת ושקר, אין צודק ולא צודק, אין קורבן ותוקפן, אין רוצח ונרצח, כל הנרטיבים לגיטימיים. לא, במערכת החינוך שאני שולח את הילדים, לא, יש למדינה את הנרטיב שלה, הנרטיב היהודי, הנרטיב הציוני, והרעיון הזה להכניס שם ולערבב משפחות שכולות מהאויב ומשפחות שכולות שלנו, כאילו זה דומה וכאילו אותו דבר, ולהכניס אותם לאיזה שדה ניסויים של כיתה אחרת ולהגיד לתלמידים, בואו נראה מה אתם יוצאים עם זה, לא מקובל. מה כל כך מפחיד בזה שאנשים שאיבדו את האנשים הכי יקרים להם, במקום לעודד שנאה ונקמה, באים ואומרים, כי זה, לא, במקום, הם באים לכיתה ואומרים, אנחנו שאיבדנו את היקר מכל, אנחנו מוכנים להתפייס. מה כל כך מפחיד במסר הזה? הרוצחים והנרצחים, לא אותו דבר. ואני אגיד לך יותר מזה. אני בעד שיהיה איזון בבתי הספר, אני לא בעד לשמור את הילדים באיזה ספירה נפרדת. אם היום יש את פורום משפחות שכולות, ומחר על מגור, שזה ארגון של משפחות שכולות שמזדהות יותר עם נרטיב ימני, רוצה לבוא, תאזנו, תביאו משני הצדדים. אני מוכן שאתה תיכנס לבית ספר של הילדים של אלי בעד, זה לא סיפור פוליטי, לא אויב. בעיניי זה הכוח. כשאתה מראה... מה הכוח? להכניס את האויב שהוא יגיד? כשהרוצח והנרצחים באותו גובה? אני שואל אותך, האם יכול להיות מצב, סליחה דנה וסליחה איתמר, אבל אני שואל אותך משהו. אני שואל אותך באמת, שאלה היא שאלה קשה, אפילו קצת דמגוגית. למה, אז למה להפסיק בזה? למה שלא ישבו הרוצח, למה שלא נשב, נעשה טקס יחד עם חללי הוורמחט? כי... רגע, הם לא כולם היו נאצים, הם היו בצבא הגרמני. יש לך קטע עם המילה הזאת. נכון. תראה, המשפחות השכולות זה לא הרוצחים עצמם, זה משפחות של אנשים שנהרגו, חלקם דרך אגב נהרגו בשוגג, לא כולם רצו לדקור ולרצוח, למעשה רובם לא. ובעניין הזה... איך אתה יודע? מכיוון שאני מכיר את פורום משפחות שכולות, אבל בעניין הזה אני אומר, הדבר הכי מדהים, אתם תמיד אומרים לנו, איפה הערבים לא רוצים שלום? אז שמביאים את הערבים שהכי נפגעו ושהם רוצים שלום, אתם סוגרים את האוזניים לא ואומרים זה אויב. שראש, נתניהו ילך נהל מסע ומתן לשלום. אבל אתה רוצה לראות פלסטינים שרוצים שלום בשר ודם. אני לא רוצה את האויב בכיתה של הילדים שלי, זה הכל. ואם האויב בא להגיד שהוא רוצה שלום? לא, אבל אתה, הקטע פה הוא לא האויב, הקטע הוא אתה. אתה מנסה לשים את כולם באותו גובה, את הרוצח והנרצח, התוקף והמותקף באותו מקום, ולהגיד שניהם באותו גובה. רגע, דנה, אני רוצה להבין, אבא שאיבד את הילד שלו יהודי, ואבא שאיבד את הילד שלו פלסטיני, הם לא מרגישים אותו כאב ביניך? אבל השאלה מה הילד שלו עשה, אם הילד שלו בא לזרוק עם הילד, דנה, אם הילד שלו בא לך, אם הילד שלו בא לזרוק בקבוק תבערה על חייל צהל, אז אל תספרי לנו סיפורים. אתה שזרת את כל אחד מההורים השכולים האלה? מה זאת אומרת, האנשים האלה, הפורום הזה זה אנשים שהילדים שלהם הלכו לרצוח חיילים, לרצוח מתיישבים, אני אומר שיביאו אותי דבר. אני ראיתי אותם בטקס האלטרנטיבי של יום הזיכרון, האנשים האלה, הם מחבלים בטקס. אחר כך יגידו שאנחנו לא נותנים, גם אנחנו מאוד פלורליסטים, כן דנה. האנשים האלה נגעו בכאב הכי זקוק, מזוקק ונורא שבן יכול לגעת בו, הם שונים מאיתנו. הורים שכולים, אנשים שונים מאיתנו. הם הכי קרובים לאלוהים באיזשהו מקום שיש עם הכאב שהם חוו. אם הם מוכנים לשבת עם האנשים האחרים, הצד השני של המפה, אוקיי? ושל הגדר, לשבת איתם ולדבר איתם על הכאב. אם הם מוכנים, קטונתי, קטונת וקטונת, כולנו קטונתי. לא, לא קטונתי, זכותי להגיד לך. אם הם רוצים בלב שלהם, למה לא נפלח לגרמנים? אנחנו במלחמה מול הפלסטינים. סגל
התחיל. אני אלך למה שסגל התחיל. האם את מוכנה באמצע 1945 להביא לכיתה זוג... הבנתי, השוואה מהממת הזאת. מה הבעיה? כל כך טובים, במטאפורה. את בורחת, את בורחת. ורמח, פלסטינים, פלסטינים, ורמח. דנה, את בורחת. האם ההורים האלה רצו מי שלא תגיד לי לשאול? אז למה נתנו לסדק לינום בכנסת? נכון, אתה צודק. אולי גם לא היינו צריכים לעשות שאלה במצרים. לא, אני שואל אותך שאלה. האם את מוכנה שהורים שהילד הנאצי שלהם נהרג במלחמה ב-45. אתה משווה בין פלסטינים לנאצים, שוב. אני... זה רצ... זה אבל מנסה... למה אני צריכה להיות חלק מהשיר המעוות שלך? זה לא השיר שלי. זה של עולם, מי שרוצה לרוצץ ראש על תינוקת, לא להשוות אותו לנאצים. אבל זה לא אנשים שבאים... והם בדיוק באים להגיד לכיתה את ההפך.